כל הזמן אני עם החולצה של הפוקס. הם צריכים לשלם לי. צריכים לשלם לך על הפרסומת שאתה עושה לכם. שישלמו לי. שיביאו לי שואל חינם. כן, שיביאו לך שואל, הם מייצרים שואלים. כל הבגדים של פוקס זה עשוי משואלים, לא? כן. כי פוקס באנגלית זה... שואל. ג'ירפה, סתם. נכון תמיד? מה? אני קודם. אתה קודם. שאני לא אשכח. אוקיי. כי אני זקן, אני יותר מבוגר. מה? אני זקן, אני יכול לשכוח דברים. אז מה, מה? מה הבעיה? שכחתי, סתם. איך ההנסיעה שלך לפה? היה מפחיד. מה? מפחיד? אני, יש לי... פחדים, אני נוסע, זה מסוכן. אני יכול פתאום למות על הכביש. חרדת נהיגה. כן, אבל יש לי חרדת הכל, לא חרדת נהיגה. לא, יש אנשים נוסעים כמו משוגעים על הכביש, זה משהו. מה, כאילו נוסעים מהר ולא זהיר? כן. דווקא נראה לי הביטוי נוסעים כמו משוגעים לא מתאים פה, כי דווקא זה הפוך, אם מישהו משוגע אז הוא נוסע ככה. אוי, אני מפחד, ברקס, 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 אוי, חרד, חרד. אוי, אוי, אני משוגע, אני אמות על הכביש, אני ברקס, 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 אני נוסע שתי קמ"ש, אימאלה. ודווקא מי ששפוי. בדיוק. צריך להיזהר יותר מאנשים שפויים. אם מישהו נוסע כמו משוגע, אז תגיד, הוא נוסע כמו מטורף. לא. מה ההבדל בין משוגע ומטורף? מה ההבדל בין משוגע למטורף? משוגע נגמר בעין, ומטורף נגמר בפף. פי סופית. בפף סופית. למה לא אומרים עין סופית? גם יש עין ויש פה. עין ופה. עין ופה. יש גם זין. נכון, אבל זה חטא. אין לי הרבה בטריה ב... אתה יכול לטעון. כן, אבל זה יחבא באמצע הסרטון. מכירים את השיר הזה? כפרה שלי! זה להיט. כן, זה להיט. תחפשו ביוטיוב כפרה שלי, זה שיר מזרחי שאני ועומר כתבנו. כן. וביצענו. וביצענו גם. ואני בכלל קשה לי... כתבתי שיר מזרחי, כן? ואני עזרתי גם. אבל היה מאוד קשה להיכנס לדמות. כפרה שלי, אתה כפרה, כפרה שלי. שיר טוב. שיר מצוין. תפסו את השיר הזה. ויש גם סרטון אבא קריר מקבל מתנה. כן, נכון. הפתעה, מקבל הפתעה. אז גם... וגם בטיקטוק שלי הולכים דברים. כן, היה קטע שעומר מראיין אותי עם מלפפון ריק. נכון. ומה זה מלפפון ריק, תראה לי? פיקל ריק, הנה. פיקל ריק! פיקל ריק! אז זה כאילו המיקרופון, ואז הוא שואל אותי, מה אתה... מה אתה עושה בחיים? אז אני אומר, סרטונים. ואז הוא אומר, מה החלום שלך? אז אני אומר, צפיות. וזהו, זה הכל. בעצם. זה סרטון טוב. אבל קצר. אהו. שיט, עכשיו אני אדבק. אני חש בגרוני. כן, תדבק, תפסיד ימי עבודה. כן. ימי אבטלה אני אפסיד. ימי אבטלה תפסיד, כן. לא, אני, אם אני חולה, אני צריך להישאר בבית כל היום ולעשות סרטונים. נכון. אז בעצם לא יהיה הבדל. אני שבוע שעבר הייתי בבית, הייתי חולה. אתה עדיין חולה ואתה מדביק אותי עכשיו. אני לא חולה, יש לי מיחושים קצת, זה הכל. זה לא מחלה. וממה נגרם המיחושים? מהגרון. מחיידקים. מחיידקים. וכשאתה משתעל, החיידקים מחיידקים. מתפזרים. מתפלספים. נכנסים לי לנחיר, לעין, לאוזן, לאף, לפה, לעין. מה אתה כל כך אנטי חיידקים? יש גם חיידקים טובים. אל תפלה. יש חיידקים טובים. אלה שגורמים לי לשיעול ואפצ'יק. הם לא בסדר כל כך. לא בסדר. אוי, שבוע הבא אני... כדאי שאני אתרחק קצת. אוקיי. שבוע הבא אני מוציא דרקון.
כן? יש לי תור במשרד הפנים להוציא דרקון. הנה, יש לי כבר דרקון קטן. אתה רואה? זה דרקון. אבל אני אוציא דרקון שאפשר לנסוע איתו לחול. דרקון שאתה יושב עליו ואז הוא עף לחול וככה. אני אין לי דרקון. כי אני אסע להודו. אני, אתה יודע שאני אף פעם לא הייתי בחול? וואי, מתאים לי שתבוא איתי להודו דווקא. נעשה שטויות בהודו. אבל אף פעם לא הייתי בחול, זה יתחיל מקרוב, מקפריסין. קודם קפריסין. קפריסין זה לא חול. אחרי זה יוון, בהדרגה. אתה לא תזרוק אותי למים שלוש מטר עומק. אולי תסע לקרוז. לקרוז? קרוז. לא יודע, זה כזה, זה לא יציב. כן, זה כזה לא יציב, נכון. לא, אתה לא תאהב את זה. מה, אני שרק שם פינג פונג עם מישהו? נכון, זה לא יציב, אתה לא תאהב את זה. יגישו לי ארוחה, אני אוכל כזה. לא יציב, לא. תראה כמה אתה משתל, חבל שלא הבאתי מסכת. זה בגלל שאני מדבר הרבה. מסכת קורונה. נו, בגלל שאתה מדבר הרבה, אז כל החיידקים אומרים, וואלה, הוא מדבר, זה אומר שיש לידו מישהו, אז בוא נדביק אותו. זה כמו החיידקים הם גאונים. אתה יודע שהחיידקים קיימים מיליוני שנים? מיליוני שנה, כן. זה החיה הכי חכמה בכדור הארץ. החיידקים מתרבים בזה שאתה משתעל. הם גורמים לבן אדם להשתעל, ואז ככה הם נפוצים עוד. והחיה השנייה. השתעלתי גם. אתה יודע מה זה קופיברה? זה הארנב הזה הגדול. נכון. החזיר גדול. אז מה הקטע עם החיה הזאת? לא יודע, אף פעם לא טעמתי. אכלתי ברווז, אכלתי... אתה לא רעב, אני רעב קצת. האמת, עכשיו אכלתי לפני שבאתי לפה, ואולי עוד שעה, לא יודע. אולי עוד שעה יבוא התיאבון? כן, אם לא תזרוק אותי מהבית. לא, שאני אזרוק אותך מהבית, נראה לך? בדרך כלל אני בורח. אני בורח מהבית. בורח. כי... אתה אומר, בוא נשב, בוא נראה סרט. אני אומר, לא, מאוחר וזה. כפרה שלי, אתה כפרה שלי. חפשו ביוטיוב הקרוב על ביתכם. כפרה שלי. כפרה שלי. שיר חדש, מתנגן. בכל ערוצי היוטיוב. שיר חדש, אימה בקריר. וואי, תחשוב אם הייתי אקר, כאילו פצחן. פצחן. מה הייתי עושה? הייתי נכנס לכל האנשים בארץ, פותח להם סרטון שלי, את הסרטון עם הכי הרבה צפיות. פותח לכולם את הסרטון עם הכי הרבה צפיות. זה 10 מיליון צפיות. זהו, זה מה שהיית עושה בתור אקר. 10 מיליון אנשים יש בישראל. כן, מה, זה מטורף. והייתי עושה את זה כל יום. כל יום? ואז היה לי הכי הרבה צפיות בעולם. אפילו אני יכול גם לאנשים בחול, גם לצפיות. זה המטרה שלך בחיים, לעשות צפיות. נכון? מה אתה עושה בחיים? סרטונים? אתה צפיפיל. מה החלום שלך? צפיות. צפיופיל. אני צפוי. צפוי? אתה צפוי. אני לא צפוי. אתה לא צפוי. אני צפוי. אתה לא צפוי. אני לא צפוי, כי אין לי מספיק צפיות. אז חברים, קדימה, עכשיו אתם ביוטיוב, נכון? ביוטיוב של אבא קריר? אם כבר, אז כבר. אז תלחצו על אבא קריר, על השם שלי באנגלית, תיכנסו, תראו, יש מלא סרטונים, תבחרו לכם מה שאתם אוהבים, ותביאו לייק, תביאו סאב, תביאו קליק. נכון. ופעמון, פעמון. פעמון, זה חשוב. פעמון. פה יש פעמון כזה גם. כן, נכון, יש. אצלך הוא מלא חיידקים. להתראות בסרטון הבא. חיידקים. חיידקים.